איתנו והוא שומר עלינו, לא צריכים לבכות בגלל זה. נכון. חכמה שלי. את יודעת שבורא עולם אוהב רק אותנו, לא את מישהו אחר. נכון מאוד, חיים שלי. הוא רק עם האנשים, לא רק עם הערבים. עם הערבים זה ממש מפחיד, אבל אנחנו בוגרים ואלוהים אוהב אותנו, לא עם הצד השני. הוא לא את הצד השני, הוא אוהב אותנו בצד השני. את יודעת? נכון. ואלוהים עושה לנו טוב בלב. את יודעת? כבר עליי. ואנחנו אוהבים אותו. מוכרים שלי. תשלח את זה לאלוקים. נכון, אלוהים עובר איתנו? נכון מאוד. אז לא צריכים לפחד. זה בורא עולם איתנו. הוא לא עם הצד השני, זה ממש לא יפה. את צריכה להבין, אמרי צריך להבין, שאי אפשר לבכות בגלל זה. איך אתה מספר את הטלפון שלו? של מי? של אלוקים. אם שלי הוא שומע אותך, כל מה שאת אומרת הוא שומע. כן, אבל יש לך? לא. למה? כי אין לו טלפון, הוא נמצא בכל מקום. אין לו טלפון, לראות? כבר עליי. במקום שהוא עם טלפון, הוא בטלוויזיה. לא, הוא נמצא בכל מקום, הוא רואה, הוא שומע אותך. אבל יש לו טלפון? לא.